שלום לכולם, שמי דוד לוי פאור, אני פרופסור באוניברסיטה העברית וגם האחראי על פרויקט שנקרא מעברים. מעברים עוסק באזרחות אקדמית לטובת תלמידי מחקר, תלמידות מחקר, ומנסה ליצור עולם תוכן סביב הפרופסיונליזציה המקצועית שלהם. חוץ מזה, כיוון שאי אפשר כל הזמן ללמד איך לכתוב דוקטורט ואיך לעשות מאמר ואיך לתכנן קריירה, אנחנו עוסקים גם בתכנים ומעלים אותם לרשת. יש לנו ערוץ יוטיוב, ערוץ אתר, רשת אימייל, ואנחנו עושים דברים שהם מעניינים אותנו ואולי תורמים החוצה. אז היום אני רק פותח, ומי שמנהלת את השיח זה דוקטור אורנה רז, שיזמה את המפגש הזה, ואני מודה לה מאוד, ומעביר לך אורנה את רשות הדיבור. תודה רבה דוד. באמת אני ממליצה לכולם להתעניין במיוחד לדוקטורנטים, דוקטורנטיות ופוסטים, להתעניין ולהקשיב לתכנים של מעברים, שזה פרויקט מדהים שדוד הגה, יזם ומנהל ביד רמה. לפני כמה זמן היה מאמר בארץ על ויקיפדיה, ובאופן מופלא, יומיים אחר כך או שלושה, יצא לאור מאמר אקדמי של ענת לשניק, שהיא דוקטורנטית באוניברסיטת קולורדו, שכתבה מחקר, כתבה את עבודת ה-MA שלה על הוויקיפדיה בעברית, וכתבה מאמר מרתק ונגיש, שזה דבר ממש יוצא תופן למאמר אקדמי, ודיברנו דוד ואני, והחלטנו שכדאי להזמין אותה לדבר לחברות וחברים במעברים, וענת לא היססה, מיד אמרה שכן, ואנחנו מאוד שמחים לארח אותך כאן היום. ענת, את מסכימה לספר, יש לך ביוגרפיה מאוד מעניינת, מוכנה לספר לנו קצת על עצמך, ואחר כך תספרי על המחקר שבגינו הזמנו אותך. בוודאי. אז קודם כל, מי שנכנס מאוחר יותר, אז רק רציתי להגיד תודה שהגעתם ושזה מדהים, הרקעים שלכם, זאת אומרת, ממה ששמעתי עכשיו, והעובדה שאתם עורכים בוויקיפדיה זה פשוט נכס אדיר בשבילי. אני כל כך אשמח לשמוע מה יש לכם להגיד על המחקר הזה ואיפה, זאת אומרת, איך להרחיב אותו ולאן להתקדם ואיפה אתם מוצאים עניין, חורים כמובן. אז זהו, אז אני ענת לשניק ואני דוקטורנטית באוניברסיטת קולורדו בבולדר, כמו שאורנה אמרה, ותודה אורנה על הארגון גם. באמת, זה היה ממש נעים וכיף. אז תודה, וזהו, ואני נמצאת כאן, זו השנה הרביעית שלי של הדוקטורט. את המחקר שאני אציג היום זה בעצם מתוך, זה מאמר מתוך פרק בעבודת התזה שלי, שסיימתי ב-2018. אז חלק מהדברים שם, זאת אומרת, יכול להיות שחלק מהנתונים שם גם השתנו. אגב, אם יש לכם מה להוסיף לגבי הנתונים שתראו מבחינת ויקיפדיה, אני יודעת שבוודאי דברים השתנו. חוץ מזה, זהו, הגעתי לכאן לפני 4 שנים. אני עכשיו בשלבים יחסית מתקדמים של התוכנית, אבל מתחילים של פרויקט של, זאת אומרת, של הכתיבה של הדוקטורט עצמו. ככה זה עובד פה, יש פה איזה מין, אורנה, תגידי לי איפה להרחיב ואיפה לא, אבל בגדול, באופן כללי, האופן שבו הדוקטורט פה עובד, זה שה3 שנים הראשונות זה בעצם קורסים, ורק, זאת אומרת, יש קורסים ממש כמו ב-MA, אפילו כמו ב-BA, זאת אומרת, זה היה ממש, זה היה מפתיע, כי זה היה כמו, ממש כמו התחלה מחדש. ואז השנה האחרונה היא בעצם, או השנתיים האחרונות, הן הכתיבה של הדוקטורט עצמו. זהו, מה עוד לספר? תספרי דווקא, הייתי רוצה שתספרי על ההתחלה שלך, על
הגעת לדוקטורט בארצות הברית, אבל הייתי רוצה שתתחיל עם ה-BA, איך הגעת לפרויקט הזה, אוקיי, אז את ה-BA שלי עשיתי במכללת ספיר. התחלתי שם, בכלל לא חשבת, זאת אומרת, כשהתחלתי הייתי בת 20 ומשהו, לא יודעת, 24, לא ידעתי בדיוק מה אני רוצה לעשות, אבל ידעתי שבוודאי שלא אקדמיה, ובוודאי שלא מסלול אקדמי בשום פנים ואופן, ורציתי לעשות משהו מעשי, והלכתי באמת לספיר, כי היה להם איזושהי מחלקה נורא מגניבה של הרדיו, והתחלתי שם, אבל התאהבתי בתכנים אקדמיים, לא היה מה לעשות. באמת, זה היה ממש, כל כך אהבתי את הלימודים עצמם, שבאמת, זה היה ממש טבעי. ומשם, באופן, זאת אומרת, אמרתי שזה פשוט, זה היה באמת טבעי ללכת לתואר שני, ועברתי באמת לאוניברסיטת חיפה, לתואר השני שלי, במחלקה לתקשורת, שהיא מחלקה מדהימה. פגשתי המנחה המדהים שלי, דוקטור אורן ליביו, שהוא מנתח שיח, ועוסק בהרבה מאוד תכנים של באמת שיח ומשא ומתן, תרבותי, וזה מאוד תפס אותי. ושם, ואיכשהו, ואז הייתי, נשארתי מתרגלת בספיר, ולימדתי איזשהו קורס שבמסגרתו אחד הסטודנטים כתב ערך על ויקיפדיה, הוא כתב ערך על מישהי בשם חנטל, אני לא יודעת, עקבותיה קצת נעלמו, אבל היא הייתה איזושהי אושיית רשת מעניינת, מהבחינה הזאת שהיא הייתה מאוד מוחצנת מינית, היא העלתה הרבה תמונות שלה בעירום אחרי, זאת אומרת, האמת שזה היה סיפור נורא מעניין, כי זה היה אחרי שחבר שלה לשעבר הפיץ תמונות עירום שלה באינטרנט, ואז היא החליטה לקחת בעלות על המצב, או לקחת כן, בעלות על המצב, והיא בעצם התחילה להעלות תמונות עירום של עצמה לאינטרנט באופן יזום, והפכה לאושיית רשת. והסטודנט כתב עליה ערך, והערך די מהר נמחק מויקיפדיה, והטיעונים שעלו בתוך הערך הזה, וזה היה נורא מעניין, אבל הטיעונים היו שהיא לא חינוכית, שהיא דמות לא חינוכית, ולכן היא לא צריכה להיות בוויקיפדיה. וזה פתח דיון שלם בכיתה, על מה זה אומר, למה, זאת אומרת, מה המשמעות של דמות חינוכית בוויקיפדיה, ולמה דמות צריכה להיות חינוכית כדי להיות באנציקלופדיה, והאם סתם, האם דמויות אחרות הן כן חינוכיות, ולכן, זאת אומרת, האם זה צריך להיות המדד שעל פיו אנחנו מעלים או מורידים ערכים מוויקיפדיה, ומשם כמובן, זאת אומרת, סקרן אותי, ובכלל מה שנמחק, זה תחום שאני חושבת שהוא מסקרן, מה שלא מופיע ולמה הוא לא מופיע, ומה הם הגבולות של הראוי והלא ראוי, ומכאן בעצם נפתח הרעיון הזה של לכתוב דוקטורט על הערכים המחוקים, וזהו, ככה התחלתי את המסע שלי, זהו, ומשם אני חושבת ששוב, באופן די טבעי, נרשמתי גם לדוקטורט, זאת אומרת, היה כזה, בגלל שהרגשתי איזשהו, אני חושבת שרצון פשוט לעוד, רציתי ללמוד עוד. וזהו, וככה הגעתי לכאן. יופי. נהדר, אני חושבת שעכשיו זה בדיוק הזמן הנכון שתספרי לנו על על המחקר שלך, סיפרת לנו איך הגעת אליו, אז עכשיו תספרי לנו עליו. בסדר גמור, אז אני הכנתי מצגת, אני מקווה שהיא יפה מספיק. שנייה. רגע, אני אשתף מסך. תסלחו לי רגע. רגע. נהדם. לא? כן, כן, רגע, שנייה, אתם עוד שנייה, עוד רגע, אתם תראו את זה כמו שצריך. אנחנו רואים? כן. רואים כמו שצריך. כן, כן, לא, אני עושה את זה באיזשהו, יש לי כאן. הבנתי.
איזושהי טכניקה שלה, שלימדו אותי כאן של הפרזנטר, הנה. זה לוקח שנייה, אבל זה יעיל. כי כרגע אנחנו רואים את זה קצת פחות. ככה? נהדר. כן? יופי. אוקיי. אז המאמר, תעצרו אותי אגב אם משהו לא ברור, אין לי בעיה כאילו לעצור ולהסביר, אז אם זה אפשר כאילו נעשה את זה שזה לא יהיה כזה כנס. אבל אוקיי, אז המאמר שלי בעצם בוחן דיונים סביב ערכים שהוצאו למחיקה בוויקיפדיה העברית. באופן ספציפי, אני בוחנת איך בעצם בא לידי ביטוי המסע ומתן בין אידיאולוגיות מקומיות לאומיות בישראל, לבין האתוס הגלובלי שמזוהה לעתים קרובות עם ויקיפדיה, ואיך בדרך כלל בוויקיפדיה העברית, באופן מעניין ואולי גם קצת מפתיע, דווקא האתוס הלאומי הוא זה שדומיננטי ביותר. עכשיו אני אתחיל עם איזושהי דוגמה קצרה. אז במהלך מבצע צוק איתן ב-2014, נהרג חייל ישראלי בשם בניה שראל, וזמן קצר לאחר שנהרג, בעצם הוא עלה עליו ערך לוויקיפדיה העברית. מהר מאוד הערך הוצא למחיקה, ובמהלך הדיון מחיקה שנערך, האורחים טענו שיש למחוק את הערך כי ויקיפדיה היא אנציקלופדיה ולא אתר הנצחה, ולעומתם, אורחים אחרים שטענו שערכים על חללים הם בעצם בדיוק סוג המידע שוויקיפדיה העברית, בניגוד למקבילתה האנגלית למשל, צריכה לקדם. אז המסע ומתן מסוג זה בעצם מצביע לאופנים שבהם למרות הדמיון בין ויקיפדיות בשפות שונות, עדיין קיימים הבדלים משמעותיים ביניהן מבחינת התוכן ומבחינת התשתית הבסיסית. עכשיו אני אחזור לדוגמה הזאת, אז תזכרו אותה. אז ממש בקצרה הרקע התיאורטי. אז במקור השאיפה הייתה שוויקיפדיה תהיה האנציקלופדיה החופשית הגדולה ביותר בהיסטוריה, ובעוד שוויקיפדיה התחילה במקור באנגלית, השאיפות להתרחב לפלטפורמה גלובלית היו די ברורות כבר מההתחלה. אז באופן עקרוני, התשתית של ויקיפדיה משמשת את כל הגרסאות של ויקיפדיה. אבל בפועל, המאפיינים הם בעצם די גמישים ודינמיים, ומשתנים מגרסה לגרסה, בהתבסס על ההחלטות של קהילת ויקיפדיה המקומית בכל שפה. ההחלטות האלו והדרכים שבהן הן מתקבלות, ומי בעל הסמכות לקבל אותן, משקפות אידיאולוגיות שונות וספציפיות לויקיפדיות בשפות שונות. וההבדלים האלה כוללים גם את האופנים שבהם מתקבלות החלטות על מחיקת ערכים. אז סתם כדי להראות לכם, למשל בוויקיפדיה הערבית, בהתחלה היא כללה איתורים ערביים מסורתיים, כמו בעריכים של, כמו בעריכים ישנים. הוויקיפדיה הגרמנית, למשל, נורא עודדה שימוש במקורות אקדמיים, למשל, על פני מקורות עיתונאיים. בוויקיפדיה העברית יש עיסוק יותר גדול ביהדות ובהיסטוריה היהודית. זאת אומרת, יש כן איזושהי לוקליזציה של הוויקיפדיות האלה שקשורות גם לערכים תרבותיים. אז ההתמקדות בעצם בדיוני מחיקה נובעת מהעובדה שהמסע ומתן לגבי איזה תוכן ייכנס לוויקיפדיה ואיזה לא, משקפת את גבולות הידע של האנציקלופדיה המקוונת. עכשיו, בוויקיפדיה העברית, בכל פעם שעורכים לא מצליחים להגיע להסכמה לגבי חשיבות של ערך מסוים, הוא מועבר למה שנקרא דף מחיקה, שבו עורכים בעצם מצביעים אם לשמור או למחוק את הערך. וככה נראה עמוד מחיקה. כלומר, בניגוד לאנציקלופדיות מסורתיות, ויקיפדיה מאפשרת בעצם למשתמשים לקחת חלק בדיונים והצבעות, ולהיות שותפים בעיצוב גבולות האנציקלופדיה, אבל באותו הזמן היא למעשה גם יוצרת סמכות חדשה בכל הנוגע להפקת מידע. אז איך נראית הסמכות הזאת? בעוד שעקרונית כל אחד ואחת יכולים לקחת חלק בדיון מחיקה, בפועל יש כללים די נוקשים לגבי מי יכול להצביע. אז בפועל לא יותר מאחוז בעצם מהמשתמשים הרשומים של ויקיפדיה יכולים להשפיע באופן ישיר על ההחלטה.
עכשיו, הנתון הזה הופך לבעייתי במיוחד, בהתחשב במאפייני המשתמשים, וכאן הנתונים היחידים שיש לי זה מהסגר שנערך בוויקימדיה ב-2013, שבעצם מראה ש-76% מהאורחים הרשומים בוויקיפדיה העברית הם גברים, רק 5% מעל גיל 60, ל-57% יש תארים מתקדמים, בנוסף רק 3 מתוך 63 מנהלי ויקיפדיה בעברית הם נשים. זה נכון לעכשיו, הנתון האחרון. אז למרות האפשרויות שמציעה ויקיפדיה לאתגר מודלים מסורתיים של ייצור ידע וכולי, בפועל יחסי הכוחות המאופיינים, האופייניים למודלים של אנציקלופדיות מסורתיות באים לידי ביטוי ברמה, במידה רבה גם כאן. אז, סליחה רק, הוא פוזז לי. מוזר. סליחה, רגע. אוי, מצטערת על זה. אני יודעת מה קרה. סליחה. אוקיי. אז כאן היינו, ועכשיו אנחנו פה. אוקיי, אז יש, בגדול יש 27 קטגוריות בדפי המחיקה של ויקיפדיה. ולמשל, אירועים, אישים, אינטרנט וכו'. וככה זה נראה. אז עד היום היו בערך, זאת אומרת, לפחות ממה שמופיע בקטגוריות, היו מופיעות כ-900 הצבעות על פריטים שהוצאו למחיקה. עכשיו, במהלך התזה שלי, אני כן ניתחתי מדגם גדול יותר של ערכים מכל הקטגוריות. אבל עבור המחקר הנוכחי, בחרתי אסטרטגית בחמש קטגוריות קונטרוורסליות במיוחד, שזה דת, פוליטיקה, אסלאם, יהדות ואירועים, ושהדיונים במסגרתם היו באמת שנויים במחלוקת ושיקפו איזשהו שיח על לאומיות וגלובליות. והניתוח מבוסס על כלים של ניתוח שיח ביקורתי, תוך התמקדות בדרכים שבהן המשתמשים בעצם הצדיקו את העמדות שלהם לגבי מחיקה או הכללה של ערכים. אז באופן כללי, מצאתי שאפשר להציב את הגישות של עורכי ויקיפדיה המשתתפים בדיונים על פני רצף שבשתי קצוותיו, שתי גישות עיקריות לאופי המיזם. הגישה הראשונה היא גישת הבזאר, שזו בעצם גישה שדוגלת בהכללה ורואה בויקיפדיה איזשהו שוק שבו יש מקום לכל נושא. לעומת גישת קתדרלה, שדוגלת באיזושהי ויקיפדיה סלקטיבית, שכוללת רק מידע שראוי שיופיע בה. ולצד הגישות הרחבות האלה, דיוני המחיקה, אני חושבת שגם חושפים שתי תפיסות שונות שעורכים מחזיקים, ביחס לתפקיד של עצמם, וביחס לתפקיד שהם חושבים שוויקיפדיה צריכה למלא. אז מצד אחד יש עורכים שמדגישים את התפקיד החינוכי של ויקיפדיה, שעל פי הגישה הזאת, התפקיד של האורחים הוא לחנך את ציבור הקוראים לערכים שהם תופסים כמועילים לחברה, ולהגן על הקוראים מפני מידע שהם תופסים כמזיק. ומנגד, יש אורחים שדוגלים בנגישות, ושמאמינים שלאורחים אין איזה מנדט לשפוט את הקשירות החברתית של ערך מסוים. מבחינתם, התפקיד של אורח הוא לאפשר גישה לכל המידע הרלוונטי, כדי שהקוראים יוכלו להחליט בעצמם לאיזה מידע להיחשף. אז היפותטית, אפשר להניח פה שאורחים שדוגלים בגישה החינוכית, יתגלו גם בגישת הקתדרלה, כי הן שתי גישות שמרניות, ושאורחים שדוגלים בנגישות, יתגלו בגישת הבזאר. באופן מפתיע, מה שהופך את ויקיפדיה העברית למעניינת כל כך, הוא שבפועל, האתוס הגלובלי של הפרויקט, מתנגש לעתים קרובות מאוד עם הביטויים המקומיים, מה שמוביל למצבים של אידיאולוגיות שהן לכאורה סותרות.
אז כמה דוגמאות קצרות, הפשוטה יותר קודם. אז מבחינת חלק מהאורחים, הגישה החינוכית, פירושה שימוש בוויקיפדיה העברית לקידום התרבות והאידיאולוגיה הישראלית ציונית. לפיכך, מה שמתכתב עם ערכים שהם ברוח זו, הם מחשיבים אותם כראויים להכללה, וערכים שנחשבים מזיקים לאידיאולוגיה הזאת, הופכים לראויים למחיקה. אז הנה דוגמה מתוך הערך הרג הנאורים בביטוניה. אופ, רגע, יש משהו בצ'אט? כן. אז הנה מתוך הרג הנאורים בביטוניה, שנמחק בסופו של דבר ברוב קולות. הערך הזה עוסק באירוע שתועד בווידאו, וכלל שני נערים פלסטינים, שנהרגו על ידי כוחות צהל ב-2014. עורך אחד נימק את ההחלטה למחוק באופן הבא. אוקיי. אני מאלה שלא חושבים שוויקיפדיה העברית צריכה להיות ניטרלית, במובן הבינלאומי, אלא להפך, מעצם טבעה היא צריכה לשקף את הלכי הרוח של הלאום שבשפתו היא נכתבת. אם תשאל אותי למשל, אני עורך יהודי ישראלי בוויקיפדיה העברית, ולכן אירוע חטיפת הנערים היהודים, שהתרחש במקביל שלושת הנערים שנחטפו בשטחים, הוא חמור ביותר, הוא מטריד אותי מבחינה אנושית ולאומית, וזאת לעומת מותם של הפורעים הפלסטינים שנלחמים נגד חיילי מדינת ישראל. בתיאור מדוע מחיקה המבוססת על... כן, אז בתיאור מדוע מחיקה המבוססת על אג'נדה לאומנית היא לגיטימית, העורך למעשה מייצר באופן מרומז הבחנה בין ניטרליות באופן כללי, שזה בעצם האתוס המכונן של ויקיפדיה, וגם יש עיקרון מוצר לגבי זה, שזה נקודת מבט ניטרלית, ושנראה מהציטוט שהעורך גם תומך בו. מצד שני הוא מדבר על ניטרליות במובן הבינלאומי, שהוא תופס כבעצם מזיקה לעניין הלאומי, ולכן כמשהו שאסור לתמוך בו. אז בעוד שוויקיפדיה עלולה להרער את התפיסות הדומיננטיות לגבי מה שנחשב לידע ראוי, בפועל אפשר לראות פה איזושהי דומיננטיות של אידיאולוגיה לאומית, בנוגע להחלטה לגבי מה נשאר בוויקיפדיה ומה לא. אז כמו שאפשר לראות פה, שמירת הסף המסורתית מופיעה בעצם בוויקיפדיה העברית, ומשמרת איזושהי הגמוניה תרבותית. עכשיו, לדוגמה קצת יותר מסובכת. אז כמו שציינתי, אינטואיטיבית קיים איזשהו דמיון בין גישת הקתדרלה, שהיא הגישה הסלקטיבית יותר, לגישה החינוכית. שתי הגישות שמרניות במהותן, והן תומכות בשימור מה שנתפס כידע ראוי. אבל מה קורה כשהגישות האלו מתנגשות? אז דוגמה אחת למתח הזה היא דיונים על... על דיונים שנערכו בעצם לגבי מחיקת ערכים על חללי צהל, שזה גם הגיע לחדשות לאחרונה. השיח שמאפיין את ניסיונות האורחים ליישב את המתח הזה, הוא לעתים קרובות שיח מתנצל וזהיר. למשל, ככה ניסחו האורחים הנחיות לגבי מחיקה והכללה של חללי צהל מהאתר. אז העיקרון אומר ככה, ככלל, לא יכתבו ערכים על חללי צהל, על חיילי צהל וחללי מערכות ישראל והנפגעי פעולות איבה, אלא אם כן מדובר באישים שעומדים בקריטריונים המפורטים. ויקיפדיה העברית כמיזם וכקהילה מוכירה את זכרם, אולם באנציקלופדיה אין לכתוב ערכים שתכליתם הנצחה בלבד. כמו כן, כתיבה בררנית על מקצת מ-35,000 חללים מהווה פגיעה בעקרון השוויון, ועל כן רצוי להימנע ממנה. מעניין שזאת בעצם ההתייחסות המפורשת היחידה שמצאתי למה שנקרא עקרון השוויון. בוויקיפדיה העברית. כלומר, האורחים מרמזים על זה שמדי פעם, הם מרמזים על זה מדי פעם בדפי דיון אחרים, בשאלות כמו למה ערך אחד נמחק והערך הזה שהוא לכאורה דומה, לא נמחק. אבל חוץ מזה, העיקרון עולה רק בהקשר הזה באופן מפורש. אז נראה שההתייחסות פה מדגימה בעצם איך שאורחים מתמודדים עם נושאים טעונים רגשית בהקשר הלאומי. אז על ידי שימוש בשיח הניטרלי של עקרון השוויון, אורחים בעצם מייצרים כלל פורמלי דמיוני שיש לפעול לפיו, ובכך הם ממזרים בעצם את האחריות לגבי ההחלטה למחוק. הרגישות הזאת באה לידי ביטוי גם כשהם קוראים לאי הכללה גורפת של חללי צהל מויקיפדיה,
כפי שבא לידי ביטוי באמירה שוויקיפדיה העברית כפרויקט וכקהילה מוכרה את זכרם, ובאופן הזה בעצם האורחים מסמנים לקוראים שזה חלק מהקונצנזוס, שהם חלק מהקונצנזוס האידיאולוגי הישראלי, ושמכבדים את המעמד הקדוש של השכול בחברה הישראלית. עד רבה שהעיקרון יסוד בשכול הוא שכל החיילים שווים, ולכן אין לראות מוות של חייל אחד כחשוב יותר משל אחר, ולכן ההחלטה מוצדקת. טיעונים דומים הופיעו גם במקרה של בני השראל, שזה החלל שהזכרתי לפני, בתחילת המצגת. אז למשל קצין, למשל אחד האורחים שתמך במחיקת הערך כתב, קצין מדהים ומרשים שלשמחתי יצא לי לפגוש ולצלם, אבל כללים יש והוא לא עונה עליהם, כמה שהלב כואב על נפילתו. אז גם כאן אפשר לראות באופן שבו האורח בעצם מציין כללים שהם כללים נוקשים, את הניסיון להימנע ממצב של אחריות אישית על ההחלטה הזאת. במקביל הוא מביע גם צער על ההחלטה שהתקבלה, ובכך מאזן בעצם בין הגישה הסלקטיבית לביטוי של סולידריות אידיאולוגית הגמונית. אז בעצם מה שאפשר ללמוד מכל זה, היא שוויקיפדיה היא חלק מאיזשהו פרויקט עם אתוס גלובלי מוצהר, שהוא קהילתי ושהוא שוויוני. עם זאת, כאשר סוגיה לאומית סותרת את החזון הגלובלי הזה, הסולידריות לעתים קרובות גוברת על נאמנויות אחרות. אורחים שדוגלים בגישות גלובליות לעתים קרובות מתנצלים על ההחלטות למחוק ערכים עם אתוס לאומי, וכדי לעשות את זה הם נשענים על כללי ויקיפדיה לכאורה נוקשים, ומציגים את ההחלטה כמחוץ לשליטתם האישית. כלומר, בעוד שגמישות כללי ויקיפדיה מהווה כחוזקה העיקרית שלה על פני אנציקלופדיות מסורתיות, נראה שבמקרה הזה ההתייחסות אליהם כחסרי גמישות משקפת צורות צי החדשות של שומרי סף וביסוס אוטוריטה, שהיא לא שונה מאוד מבחינה דמוגרפית לפחות ממה שהייתה בעבר, על קביעת גבולות הידע הראוי והלא ראוי. וזהו. רגע, אני רואה כאן שיש. תודה רבה על זה טעימה ממה ש מהמאמר שלך ומהתזה שלך, אבל מאוד מעניין, ואני בטוחה שיש יש הרבה מקום למחשבה, ויש אנשים שיהיה להם מה לומר על זה, אבל הייתי רוצה שעוד תוסיפי את, לא במסגרת המאמר, דברים שהפתיעו אותך כשעשית את המחקר הזה, ולא ציפית להם, אוקיי? ודברים אחרים שכן ציפית להם ומצאת אותם גם במחקר. אז אני חושבת זאת אומרת, אני חושבת שמה שבאמת מעניין פה, ואני מקווה שהצלחתי להעביר את זה באופן קוהרנטי, אבל אני חושבת שמה שבמיוחד מפתיע או מעניין בנושא של ויקיפדיה, היא שבעצם יש לנו פה אפשרות, הרי יש, זאת אומרת, יש כאן אנציקלופדיה שהיא לכאורה מתגברת על הגבולות שהציבו אנציקלופדיות מסורתיות. זאת אומרת, אין מגבלת עמודים, אין מגבלה של מקצועיות, זאת אומרת לא צריך להיות איש מקצוע כדי לכתוב בוויקיפדיה בנושא מסוים. זאת אומרת האופציות פה הן למעשה מתגברות כאילו על המגבלות של בריטניקה נניח. ויחד עם זאת יש כאן איזשהו מצב של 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 מחיקה. עכשיו זה מן הסתם זה ברור, כאילו ויקיפדיה לא, כדי להבדיל את עצמה מכל אתר אחר, זאת אומרת אם ויקיפדיה תאשר כל ערך אז היא סתם תהיה יודעת מה, אחד האורחים אמר את זה, מדמנה של האינטרנט, כל אחד יכול לכתוב מה שהוא רוצה על כל אחד. אז זה באמת, באמת חשוב לנסות להבין מה, חייבת להיות כאן איזשהו מערכת ניטור
של ערכים, מה כן ומה לא נכנס. מצד שני, כשמסתכלים על על גם על הדמוגרפיה של האורחים בוויקיפדיה, גם על גם על הנהלים וגם על אני חושבת על הטבע האנושי של איך אנחנו בעצם מתמודדים עם עם סתירות אידיאולוגיות. זאת אומרת, אני רוצה להיות עורכת בוויקיפדיה ש ששומרת על על טהרת הוויקיפדיה מצד אחד, מצד שני אני גם רוצה להכליל את חללי צה"ל כערכים שהם חשובים לחברה הישראלית. אז איך מתמודדים בעצם עם עם הסתירות האלה? ואני חושבת שהעניין הזה של ההישענות על ערכים, זאת אומרת, על איזושהי נוקשות של הכללים והגמישות שלהם, זאת אומרת, הדיבור על כללים באופן כזה שהוא גמיש לפעמים ונוקשה בפעמים אחרות, אני חושבת שהוא נורא מעניין, והוא באמת פותח דיון רחב על איך אנחנו מתייחסים לכללים, בעיקר כשלפחות ברמה הטכנית אנחנו כן יכולים לשלוט עליהם. זאת אומרת, ברמה הטכנית הרי הכללים האלה הם כן גמישים. זאת אומרת, אפשר להגיד, טוב, נו, אנחנו מחליטים שחללי צהל כן. אבל ברגע שהערכים האלה מתנגשים, פתאום הכללים נהיים נורא נורא נוקשים. לא, לא, אנחנו לא יכולים לשנות. זה כתוב בוויקיפדיה. זה כבר קבענו, אז זהו. וזה נורא מעניין איפה הנוקשות הזאת כן מגיעה ואיפה לא. כי איפה שהיא מגיעה, זה איפה אני חושבת שזה איפה שהמתחים התרבותיים הקשים. מאוד מעניין. כתבת דבר שלא היה לך זמן עכשיו להזכיר אותו, את דיברת על ויקיפדיה בשפות שונות שמדברים אותם בכל מיני מקומות מעולם, נגיד ויקיפדיה בספרדית או ויקיפדיה באנגלית, אבל אמרת שישראל זה מקרה מיוחד, שבעצם אנחנו מבחינת ויקיפדיה אנחנו אי, שזה אנחנו המקום היחיד שמדברים בו בעברית. מה שמת לב שזה, איזה אפקט יש לזה באידיאולוגיה ובהחלטות שיש מה למחוק ומה לא למחוק? אז שוב, אז כמו ש... זאת אומרת, אני הסתכלתי על ערכים קונטרוברסליים ברמה הלאומית, המדינית, ציונית, לאומית שקיימים. וזה אגב דברים שעלו מתוך השטח, זאת אומרת, זה לא שאני באתי והלבשתי את את המשקפה, כאילו, לא, זה לא שנכנסתי עם המשקפיים האלה וחיפשתי, זאת אומרת, אלה דברים שבאמת בתזה, כאילו, פתחתי את זה לכל מיני דברים, ועלו שם כל מיני נושאים, גם חשיבות, גם נושאים של אמינות, אלה גם כן היו שם מאוד חזק, אבל העניין הלאומי באמת נורא בלט, בעיקר איפה שיש מתחים. עכשיו, באמת, כמו שאת אומרת, ישראל, היא באמת, היא מהבחינה הזאת שדוברי עברית חיים בישראל. אז רוב האנשים שכותבים בעברית באמת חיים בתוך מדינת ישראל, ולכן הערכים שבאים לידי ביטוי בוויקיפדיה העברית הם ערכים ישראלים, וזה הגיוני. עכשיו, כמובן שישראל היא לא לבד, וחסר מחקר באמת, זאת אומרת, זה משהו שהייתי שמחה מאוד להרחיב אותו, כאילו, להרחיב את הגישה, להרחיב את המחקר הזה ולהסתכל על ויקיפדיות אחרות גם כן, שהן ויקיפדיות בשפות אחרות, גם שפות מקומיות וגם שפות שהן בינלאומיות. אז למשל, יש מאמר נורא מעניין, שהוא כאילו הצד ההפוך של המאמר שלי בעצם, מאמר של קומר, שמדבר על השם גנגה וגנגס, השם של הנהר גנגה או גנגס, והוויכוח הפוליטי שמתנהל בין, זאת אומרת, בין שפות שונות בוויקיפדיה על השם גנגה או גנגס. גנגה זה הביטוי המקומי, וגנגס זה האנגלית של גנגה. ובסופו של דבר, גנגס זה מה שבעצם זכה. אז קומר לעומתי אומר בדיוק, זאת אומרת, קומר בעצם אומר בדיוק הפוך ממה שאני אומר. הוא אומר, הערכים הגלובליים הם אלה שתופסים מקום
בוויקיפדיות המקומיות, ובעצם מבטלים את את הלאומי, את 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 המקומיות. ודווקא ויקיפדיה העברית מראה כאילו מצב הפוך לחלוטין. אז אני חושבת שזה מעניין, אני חושבת שהאינטראקציה הזאת היא מעניינת, ולראות איפה זה קיים ואיפה לא. זאת אומרת, באיזה מקומות האתוס הגלובלי מנצח, ואיזה מקומות האתוס הלאומי או המקומי. ואני רואה שמתנהל דיון שלם בצ'אט, ואני מפספסת את זה רגע, אז אני תנו לי רגע לקרוא מהר. רגע. מישהו רוצה לשאול פשוט שאלה? אתם רוצים פשוט לשאול אותי? יש לי רק הערה ברמה, שאלת לגבי מחקרים דומים. הדר פורד, שהייתי איתה בקשר, היא, לפחות כשאני דיברתי איתה, היא הייתה באוקספורד. היא כתבה על הנושא של ויקיפדיה האנגלית והבעיה של הייצוג. נכון. של קבוצות, בעיקר אפריקאי, או דיברה על קניה, על מאמר מסוים שהתייחס לדמות ידועה, מין פולקלור עירוני כזה בקניה, שכתבו עליה באנגלית והערך נמחק. בסופו של דבר הוא הוחזר, אבל היא אומרת, משהו, מושג שהוא מובן מאליו לכל מי שחי בקניה, פשוט היה זר ומוזר לכל מי שדובר אנגלית שנמצא באירופה או בארצות הברית, ולכן לא הייתה, כאילו, ההתייחסות הייתה כאילו זה לא קיים, כאילו זה איזושהי המצאה מיותרת. היא הפכה את זה גם כן לאיזשהו סוג של תזה. אני לא יודע מה המצב בוויקיפדיה האנגלית היום, יכול להיות שיש איזשהו שיפור, אבל בזמנו בפירוש הייתה בעיה כזאת של... ובסופו של דבר אנגלית זאת גם שפה אפריקאית, זאת אומרת, מדברים אנגלית באפריקה. ובהודו ובכל מיני מקומות, זאת אומרת, נכון, זה, כן. לגמרי. זה, אני מכירה, ההדר באמת היא מדהימה, והמחקרים שלה מדהימים, ואני חושבת שאני מצטטת אותה אצלי במאמר גם כן. היא, העבודה שלה נפלאה, אני ממש שמחה שהזכרת אותה, כי היא באמת מצוינת, בעיקר בכל מה שקשור גם ל... זאת אומרת, יש גם, וזה אני לא יודעת אם הדגשתי את זה מספיק בחלק הראשון של ההרצאה, אבל חלק מהעניין של ויקיפדיה זה לא רק השיח שמתנהל, אלא גם החוקים עצמם, זאת אומרת, איך ערך נמחק. הרי ויקיפדיה האנגלית נראית לחלוטין, זאת אומרת, זה שיש עיסוק ציבורי בישראל, הארץ כותבים על זה, אני חושבת פעם בחודש לפחות, אני רואה איזושהי התייחסות למחיקת ערכים בויקיפדיה. זה ממש לא המצב בשום ויקיפדיה אחרת. ואני לא חושבת שזה, וזה לא בגלל שזה לא קורה בויקיפדיות אחרות. זה פשוט בגלל שהתהליך של ההצבעה, התהליך של המחיקה והאופן שבו המידע הזה מופיע בויקיפדיה הישראלית, העברית, הוא שונה מהאופן שבו זה מופיע במקומות אחרים. נגיד, והדר כותבת על זה. על כל העניין הזה של באמת מחיקה של ערכים, למשל בויקיפדיה האנגלית, וזה שהם פשוט שמים אותם באיזשהו, זאת אומרת, זה תהליך ממש בירוקרטי, מאוד ארוך, מאוד לא מובן, עם מלא... קיצורים וכאילו ומילים ביטי וכל מיני, כאילו זר לא יבין זאת, זאת אומרת, אז הם לא מתעסקים בזה, לא מסתכלים על הערכים המחוקים, כי באמת אי אפשר לעקוב, אי אפשר לראות, זה לא כמו בויקיפדיה העברית שיש לנו רשימת נושאים, המנצונזרים של, כאילו זה נראה אחרת, וזה מעניין. יופי, דוד רצה לשאול שאלה. כן, וגם אני רואה את נורית רוזנברג מצביעה. אני אגיד מהזווית שלי כבן אדם, אני יודע, כאזרח, כפרופסור באוניברסיטה, שוויקיפדיה העברית ובכלל היא נכס, נכס תרבותי, לאומי, נכס של ידע, ושאנשים שעושים אותה הם נהדרים. אבל... ואז אני שואלת, רוצה לשאול את ענת, אוקיי, איך עושים ויקיפדיה עברית יותר טובה? זאת אומרת, איך הופכים אותה לעוד יותר טובה ממה שאם, איפה הנקודה או הנקודות שצריך להשתפר מהזווית שלך? כמובן, יש כאן את המומחים, אז יש לך אפשרות לדבר אליהם, את האנשים שעושים את העבודה, אבל
אבל מקולורדו, מה היית עושה? דוד, כל כך בא לי לפתוח את השאלה הזאת לאורחי ויקיפדיה, לשאול אותם. אני אגיד רק, תגידו לי אם אתם מסכימים. אני כאילו, אני אציע ופשוט תגידו לי אתם, מה אתם חושבים על זה. אבל אני יודעת ממחקרים אחרים, לא משלי, אבל אני יודעת ממחקרים אחרים שקראתי, שלדוגמה, ההשתתפות של נשים בויקיפדיה, זאת אומרת, קודם כל אני חושבת שצריך להגדיל את הדמוגרפיה של אנשים שכותבים בויקיפדיה. זה מספר אחת. זאת אומרת, העובדה שיש ייצוג כל כך מועט של אוכלוסיות שכותבות, זאת אומרת, מי בעצם, זאת אומרת, זה קצת אבסורד, כי הרי יש פה איזשהו ממשק שכל אחד יכול לכאורה להשתתף ולערוך ולכתוב. ואז בפועל, כשמסתכלים על הנתונים, אומרים, אז רגע, אז בעצם האנשים שכותבים, הם בדיוק אותם אנשים שכתבו את בריטניקה, זאת אומרת, מבחינה דמוגרפית, יש 76% מאורחי ויקיפדיה הם גברים. אז איפה הגיוון של כתיבת הערכים בעצם? זאת אומרת, איפה הגיוון? עכשיו, אז זה דבר אחד. הדבר השני שקראתי, זה שלמשל, שרון גבע, מסמינר הקיבוצים. יש פרויקט מדהים על החזרת ערכים על נשים לויקיפדיה, למשל. ושם היא מדברת על זה שהרבה מאוד מה... זאת אומרת, על כמה דברים בעצם. דבר ראשון, שנשים מרגישות שהן מודרות מהשיח בויקיפדיה, בגלל שהשיח הוא הרבה פעמים אגרסיבי, ומאוד דורסני, והוא כזה קצת, הוא סוג של בויז קלאב. שהרבה פעמים נשים פשוט מוצאות עצמן נושרות ממנו. והדבר השני הוא שהרבה פעמים גם הערכים שמעלות נשים, או ערכים על נשים, נמחקים כי ערכים לא רואים בהם חשיבות. וזאת בעיה. זאת אומרת, להגיד, אוקיי, זאת ההיסטוריה הלא מוכרת, היא בהכרח לא ראויה או לא... לא טובה מספיק, וכולי וכולי. אלה, אני חושבת שאלה הנקודות שצריכות להשתפר. אבל תורכם, אתם האורחים. נורית, את רוצית לדבר? כן. הרמת להנחתה, כי למשל העניין של, אני במיעוט, כי אני גם אישה, גם מעל גיל 60 וגם בעלת תואר דוקטור. אז אחד מהפתרונות שוויקימדיה ישראל עשתה, זה שהיא יזמה קורסים לעריכה, במיוחד לקבוצות מיעוט כאלה, וככה אני גם הגעתי, אני גם, אחרי שפרשתי לגמלאות, מישהו הציע לי את הקורס הזה, ועולה קורס שמיועד לגמלאים. וזה מדהים, ואני חושבת שצריך לעשות, חייבים לחקור את זה, זאת אומרת, מישהו חייב לחקור את זה. אז זה דבר ראשון, פשוט הרמת להנחתה. אבל רציתי לשאול מבחינת המחקר שלך עצמו שני דברים. א', האם חקרת מה נמצא או מה ראוי? כי יש הבדל בין לראות מה מוחקים לבין לחשוב מה ראוי היה למחוק. והשאלה השנייה, הוויקימדיה או ויקיפדיה בכלל מוגדרת לפי שפות, לא לפי ארצות. אנחנו מקרה מאוד ייחודי, שדוברי עברית הם בישראל, ואולי בגלל זה יש את העניין של האידיאולוגיה הישראלית-ציונית, אבל אני חושבת שצריך לשפוט את זה בצורה ניטרלית, כי זה שרק בישראל השפה הרשמית היא עברית, זה לא צריך לגרום לה להיות אידיאולוגית ישראלית. נכון שהרבה פעמים ערכים הם גם מה שמעניין את מי שדובר את השפה הזאת. אבל אני חושבת, ותקנו אותי אם אני טועה כי אני צעירה בתחום, שיש קריטריונים מאוד ברורים את מי לכלול ואת מי לא לכלול, למשל בערכים על אישים, או דברים שהם באמת נתונים לשאלה. אני אישית מעדיפה לכתוב ערכים ניטרליים במדע, ברפואה, שהרבה פחות מוחקים אותם, בגלל האגרסיביות הזו של השיח. אורנה, לך מחקו ערכים.
כן, כן, את חלקם החזירו, אבל לחלקם הדיונים היו מאוד קשים, ובתור גמלאית, שגם אני הגעתי ככה, ואותו דבר כמו נורית, אותו פרופיל, התעייפתי. כלומר, אני מאוד מוכירה את פרויקט הוויקיפדיה, ובייחוד מה שוויקימדיה עושים, אבל זה צריך לבוא עם שריון ולהיות מאוד מתכוננים למאבק. אליעזר רצה לשאול או לומר. כן. אני מודה שאני לא לגמרי מבין את הטענה, ואני גם לא מבין את ההיגיון שעומד מאחוריה. וזה שתי שאלות נפרדות, כלומר, יכול להיות שבטענה היא פיקס ואני לא הבנתי אותה כמו שצריך, וגם אם הטענה פיקס, מה שעומד מאחוריה הוא עדיין בעייתי. אז השאלה היא בשני מישורים שונים. אחד לגבי הטענה. הסתכלתי, בדקתי עכשיו, אין ערך של בני ישראל, ואם אני מבין נכון, גם מה שאני מבין ממך, כי אני ניזון ממה שאת אמר, תקני אותי אם אני טועה, גם אין ערך לחללי צה"ל. זאת אומרת, זו דוגמה קלאסית שבה הכללים היבשים, וגם אם נרצה התפיסה האוניברסלית, גברה. זאת אומרת, זה לא אומר, זאת אומרת, זאת דווקא דוגמה שהיא מוכיחה את ההפך מהטענה שלך, אם אני מבין נכון. אז לא הבנתי, לא הצלחתי להבין את איך זה משרת את הטענה, ואיך זה מתיישב עם הטענה הכוללת. כמובן, אני לא מכיר את הדיונים השונים, אז אני אשמח שתאיר את עיניי בעניין הזה. והדבר הנוסף, אני מניח שוב, בלי שאני בקיא ברזי העריכה ודיוני המחיקה, שבסוף מאחורי כל הכללים היבשים עומדים אנשים, ואנשים מקבלים החלטות, והאג'נדה וסדר היום שלהם הוא משפיע על קבלת ההחלטות. לא נראה לי שגיליתי איזה משהו מסעיר בעניין הזה. עכשיו, ואם אני מבין נכון, אין אף מגבלה, ותקני אותי אם אני טועה, על להיות עורך בוויקיפדיה. אף אחד לא אומר שגברים לא יכולים להיות שם. עכשיו, אני מצטער, אבל טענה כמו בויז קלאב נשמעת לי כמו טענה מאוד חלשה. אני יכול להגיד שאני עכשיו מרגיש מאוד לא נוח ומודר, כי אני אדם דתי, ואני גם ממש נמוך, ויש לי עוד כל מיני דברים שהופכים אותי לזה, ואם אני לא רוצה, שנסתום את הפה, וזה, העסק פתוח. נשים, אני אומר את זה כמו בתור אבא לחמש בנות, זה שלהם לגמרי, ואם לא רוצים להשתתף, לא ישתתפו. בסוף, תקנו אותי אם אני טועה, אבל אין barriers, אין באמת barriers, זה פתוח לכולם, מי שירצה, יתכבד יהיה, אבל אני לא, יתכבד יהיה עורך בוויקיפדיה, ישפיע, כמו שאתם עשיתם, וזה נפלא בעיניי. לא יתכבד, לא ישפיע, ואז להגיד, אם יש פחות, העובדה שיש פחות נשים, לא אומר שצריכות אפליה מתנת לנשים, זה אומר שעשו קורה, ויש שם הרוב נשי, קדימה, זה בידיים של כולם, אבל זה לא לבוא בטענות לויקיפדיה, או לאף אחד אחר, זה באמת פתוח לגמרי, ומי שרוצה, שיהיה שם. אוקיי, אז קודם כל לגבי הטענה, נכון, ואני אלך לפי הסדר, הייתי צריכה לרשום את זה, חבל שלא רשמתי, אבל לגבי הטענה, אני קודם כל אגיד שהמחקר שלי הוא לא מחקר כמותני. אני לא מסתכלת, אני לא סופרת איזה ערכים נמחקו ואיזה ערכים לא נמחקו. הטענה שלי היא טענה שנוגעת לשיח. אתה צודק שהערך על בני ישראל לא נמצא, ואכן הכללים אומרים שחללי צהל לא יכתבו ערכים חללי צהל. אבל האופן שבו הדיון מתנהל על איך מוחקים, ועל, זאת אומרת, הרי לפני מחיקה, זה לא שכאילו ערך עולה לדיון מחיקה, זאת אומרת, עולה למחיקה, ואז יש רק הצבעה, כן ולא. יש שיח שלם שמתנהל על למה כן ולמה לא, ואנשים באים טיעונים כאלה ואחרים. עכשיו, בערכים האלה, שאני הסתכלת, הערכים על חללי צהל, מה שמעניין, זה שהעורכים מצדיקים מחיקה של הערכים, כשהעורכים בעד מחיקה של הערכים כאלה, אז זה תמיד בא עם איזושהי התנצלות והישענות על הכללים, מה שלא ראיתי בערכים אחרים, או בערכים שלא קשורים לערכים לאומיים. עכשיו, מה שאני אומרת זה שיש פה, בעצם מה שבא לידי ביטוי, זה בעצם הרגישויות התרבותיות שעולות מתוך נושאים כאלה. זאת אומרת, ברגע שאנחנו אומרים, אני ממש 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 מצטערת, אבל החוקים לא מאפשרים לי להכליל
ערך כזה או אחר. אם תסתכל בשיחים האחרים שהתנהלו על דיוני מחיקה, אתה תראה שהשיח הוא לא כזה, זאת אומרת, בדרך כלל זה, הערך הזה לא חשוב ולא מעניין, זאת אומרת, זה יהיה בדרך כלל השיח. אבל כאן, בגלל שיש כאן איזושהי רגישות תרבותית, אז השיח נראה אחרת. ובעצם מעוטט על, על, על אותם רגישויות תרבותיות. זה דבר אחד. הדבר השני, מה עוד שאלת אותי? לגבי... אמרתי שבסוף זה פתוח לכולם, ומי שירצה... עכשיו מבחינת, כן, עכשיו כמובן יש כאילו, אתה יודע, מבחינת כללים, וזה לא רק אני אומרת, אלא גם באמת הרבה מאוד חוקרי תרבות, אני חושבת, וסוציולוגים וסוציולוגיות יגבו אותי לגבי העניין הזה, זאת אומרת, כן, יש את היכולת הטכנית, תמיד יש הרבה מקומות שבהם יש את היכולת הטכנית, שבהם החוקים, הכללים מאפשרים לכולם להשתתף, אבל בפועל קורה דבר אחר. ואז השאלה היא למה קורה הדבר האחר הזה? למה בעצם אם לכולם יש את האפשרות הטכנית לערוך, למה בכל זאת אנחנו רואים איזושהי דומיננטיות של קבוצה שבדרך כלל הייתה לה דומיננטיות? זאת אומרת, זו קבוצה שהיא לא קבוצה, זה לא שראינו פה איזושהי עלייה של קבוצת מיעוט, שפתאום לקחה את הבמה בגלל שאפשר היה לתת במה לכולם. ותסכים איתי שזה לא בגלל שנשים אינן חכמות, זה לא בגלל שנשים אינן יודעות איך לכתוב, או בגלל שהן לא יודעות מה לשתף. זה בגלל שיש כאן איזשהו משהו תרבותי שמונע מאותה אנשים להשתתף בפלטפורמה הזאת. זה פרשנות שלך, זה לא נתון, זאת... אליעזר, בוא לא נכבד. נכבד, לאורנה, צודקת. אני חושבת שאנחנו, יש חוץ מדרור, יש עוד מי שהוא רוצה לדבר? עמית. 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 אני הייתי רוצה לדבר, אורנה. אוקיי, אז סימה ואחר כך עמית ואחר כך... לא, עמית היה קודם. אוקיי, בסדר. אני קבעתי להגיד משהו אחר, אבל אני אחזיר את הדברים האחרונים שענת אמרה אליה. למה לא ערכת את המחקר שלך בצורה אמפירית? המחקר? מה זאת אומרת? כלומר, למה לא נכנסת לערוך בוויקיפדיה ולבדוק איך יגיבו למה שאת עושה? אני שואל שאלה פשוטה מאוד, יש לך הרבה טיעונים. למה את לא ערכת בוויקיפדיה בעצמך? את מדברת למשל, דיברת על ההתנגשות בין גישות שונות בוויקיפדיה, אבל הנה אני רואה, הרגע את מדברת על זה שכשמצביעים בצורה מסוימת מתנצלים, אבל מיד אתם מעלים את זה שההתנהגות הברוטלית בדיונים מרחיקה אנשים. יש כאן גם כן איזושהי התנגשות בין שתי טענות שונות. כן, שמצד אחד, את אומרת, עורכי ויקיפדיה מפגינים הרבה מאוד רגישות, ומצד שני יש כאן טענה שקהלים שונים מורחקים בגלל חוסר רגישות של עורכי ויקיפדיה. ואני שוב שואל, למה את אישית לא נכנסת וביצעת בדיקות אמפיריות של הטענות שלך? אוקיי, אז רגע, אז קודם כל, למה אישית לא ביצעתי את המחקר באופן, זאת אומרת, למה לא עשיתי פה אתנוגרפיה? אז אני אשאל אותך, זאת אומרת, בעוד שאני מאמינה באמת בכתיבת ערכים, ואני חושבת שהאורחים והאורחות עושות תפקיד חשוב, זאת אומרת, אני לא מורידה לרגע מהעבודה הקשה שהאורחים שמים, ואני יודעת שזו עבודה קשה, זאת אומרת, הסתכלתי שם לגבי בניסיונות שלי כן לערוך, זה קשה, זאת אומרת, זה באמת תחום שצריך להבין ולדעת ולהיכנס לקהילה שכבר מבוססת. מבחינה מחקרית אני אשאל אותך, מה זה היה נותן לי בעצם? זאת אומרת, מה אתה חושב שזה היה מוסיף מתודולוגית אילו הייתי מתנדבת כעורכת בעצמי? זאת אומרת, למה זה היה משנה בהכרח את המחקר? את הייתי יכולה לבדוק טיעונים, את טוענת... אבל אני יכולה לבדוק, אבל ויקיפדיה, כל העניין של ויקיפדיה היא שהיא חשופה לציבור, זאת אומרת, אני יכולה לעקוב שם בדיוק אחרי השיח, אני יכולה לראות את מה נכתב, אני יכולה לראות את הדיונים שהתנהלו, אני יכולה לראות את המחלוקות, אז למה בעצם, זאת אומרת, מה היה נותן לי, מה הייתה נותנת לי ההתנדבות? זאת אומרת, מה הייתה נותנת לי העריכה? אני, תראי, אני עכשיו... מבחינה מחקרית.
שנייה, אז אני הקשבתי לכל ההרצאה שלך, והיו, איך אומרים, הרבה מאוד שלבים שאני אמרתי, סליחה, היא פשוט לא ירדה לעומק של ויקיפדיה. אני חושב שאם את היית עורכת, היית, והיית מרגישה את הדיונים האלה מבפנים, למשל, אני אתן לך דוגמה, את למשל מתייחסת לדפי מדיניות של הויקיפדיה. דפי מדיניות, אם את היית עורכת בויקיפדיה, היית מבינה שהם נועדו לכותבים ולא לקוראים. נכון. כלומר, כשאת מביאה לי כאן דוגמה של דף מדיניות, אז זה לא, אין כאן התנצלות. יש כאן התייחסות פנימית של הכותבים בינם לבין עצמם. יש ניתוח טקסט, שזה מה שענת עשתה, ניתוח שיח, לבין התנסות. לא כל מי שכותב MA ודוקטורט, הולך וממש מתנסה במה שהוא כותב. הוא רוצה לקרוא את העדות של מה שנעשה, ואת זה הוא מנתח. זה הגבולות השיח של ענת, זה מה שהיא עשתה. היא ניתחה את השיח. ואני חושבת שבזה אנחנו צריכים להתרכז, על זה המחקר שלה. עכשיו, דיברת לגבי רגישות. אתה יכול לחזור על זה רגע? הנושא של ההתנגשות בין הטענה שמצד אחד האורחים מויקיפדיה בדיונים מפגינים הרבה מאוד רגישות, ומצד שני האמירה שיש ברוטליות בדיונים. כן, אז הרגישות פה היא, זאת אומרת, זה כן מעניין אותי בעיקר איפה מופיעה הרגישות, זאת אומרת, וזה מה שהסתכלתי, זאת אומרת, איפה בעצם צצה הרגישות לשיח. ומה שמצאתי זה שהרבה פעמים הרגישות עולה בהקשרים לאומיים. וזה מעניין, כי זו בעצם, זאת אומרת, זה מתחבר בעצם לטענה שהרגישות הזאת, זאת אומרת, שאפשר להבחין באיזשהם דפוסים של שיח, לפי איפה שעולה הרגישות, לפי איפה שעולה, זאת אומרת, איפה שיש התנגשויות אידיאולוגיות. וזה מעניין, זה מעניין בגלל שזה מסמן לנו בעצם איפה הגבולות של מה, זאת אומרת, איפה הגבולות התרבותיים שלנו, של מה עובר ומה לא עובר. מקווה שזה עונה על השאלה. אני רוצה להגיד, ענת, קודם כל תודה רבה, זה היה מעניין, לא, נראה לי שלא את הכל הבנתי, וזה באמת מאוד מעניין, זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה להגיד, שאפילו פה אפשר לראות את האנרגיה הגברית, שהיא מאוד מאוד קשה לנשים, ובגלל זה אנחנו לא משתתפות, אני כותבת כבר הרבה שנים, ואני לא משתתפת בדיונים, כי זה נורא לא נעים. ודבר שלישי זה שאיך שאנחנו בכל זאת משתתפות, זה שבכל אופן אנחנו עשינו לעצמנו קבוצה, הנה אני נותנת לך מין טיפ כזה, וגם הזמנתי את אורנה להשתתף בקבוצה הזאת, זאת אומרת, כאילו אנחנו מגנות אחת על השנייה, מהאווירה הגברית המאוד מאוד קשה הזאת, קשה לנו. אליעזר אמר, מי שרוצה שיכתוב, כל אחד יכול להגיד את זה, אבל זה נורא נורא קשה. האלימות הזאת, אני באמת פשוט אלימות בדיונים, בעיקר מה שאני מרגישה זה אלימות של גברים בנושא של דת. זה מאוד מאוד קשה ולא נעים, ויש לי תחושה ש... למרות שהם אומרים שנשים יכולות לכתוב, והן מוזמנות, אז הן לא רצויות, לא רצויות. אני מרגישה את זה כל פעם שאני מנסה לקחת חלק בקהילה הזאת, ולכן אני פשוט לא לוקחת חלק בקהילה, אני כותבת ונזהרת מאוד, ויש דברים שפשוט עזבתי אותם, למרות שאני, יש לי דעה לגמרי ברורה לגביהם, עזבתי אותם ונתתי לאנשים שלא מבינים בהם כלום לנהל את זה, כי פשוט אני לא יכולה מול האנרגיה הלא נעימה הזו. זה הדבר השני. דבר שלישי, נורא מוזר לי, את דיברת על דברים מאוד מסובכים, ובכל זאת אנשים כאן דיברו, אז אני
זה קצת מזכיר את מה שקורה בוויקיפדיה, שהמון אנשים מדברים על... בלי להאזין, בלי להאזין, מדברים ודוחפים ומנסים לנצח בדיונים, בלי להאזין אחד לשני. אני הייתי מצפה שאנשים, כשמישהי מדברת על הדוקטורט שלה, שאנשים יאזינו וינסו להבין ואז ידברו. וזה לא ככה. ישר התחילו להתקיף אותך, מיד בהתחלה. אז זה רק דוגמה לאנרגיה הזאת. ואורנה, אני חוזרת ומזמינה אותך להצטרף לצטנו. זה פחות או יותר כל מה שיש לי להגיד. תודה. אני רוצה להגיד שאני חווה את החוויה הזאת גם כן, או חוויתי את החוויה גם כשניהלתי רשת אימייל של דיונים מאוד סוערים בתוך האקדמיה הישראלית עם 7,000 או אפילו בתקופה מסוימת 10,000 אנשים, והדוברים היו גברים והשיח היה אלים גם בתוך מגדל השן, ונשים פשוט פרשו מהשיח, או שהם פרשו מהרשת, או שהן פשוט שותקות. צריך רגישות לדברים האלה, בשינוי. תודה, דוד, זה מחזק אותי. ותודה, רק סימה על מה שאמרת. ריטה רצתה להגיד, ואחר כך דרור, ואחר כך נסכם. לא נעים לי, כי מה שיש לי להגיד לעמית, הוא לא נמצא פה, אז את בבעיה, אבל... לכן, אני חושבת שהאופן שבו הוא נכנס בענת הוא המחשה. נכון, נכון. לשיח האלים, מה הוא נכנס בה? למה היא לא חוותה? קודם כל, מבחינת מה זה מחקר אמפירי. לחוות לבד זה לא מחקר אמפירי. אבל במקום להתמודד עם מה שהיא אמרה, הוא נכנס בה, ממש כאילו לתוך הבטן. אז קודם כל זאת המחשה, ואני נורא מתנצלת עם אמיר, או, אמיר, הנה אתה פה. אז אני שמחה, כי לא היה לי נעים שאני מדברת, אבל הייתי מוכרחה להגיד את זה. אני גם הייתי בקורס, ואני כן רוצה לומר שחלק גדול מהמנחים היו, הגברים היו ממש בסדר. לא אלימים, מאוד מאוד נותנים מקום ומתייחסים בכבוד, אבל לא כולם. ואני הערתי על זה במשוב, על הקורס. אז חברים, זה לא פשוט, אתם מכירים את הוועד הורים שאין בו אף עולה, אבל זה הרי דמוקרטיה, ההורים בוחרים לבד. זה ממש לא כך. זה לא משנה שפורמלית כל אחד יכול להיכנס. השאלה מה, קודם כל, האם עושים reaching out ומחפשים אנשים שמייצגים, לא תמיד מייצגים, אבל באים מאוכלוסיות שונות. ואחר כך, כשהם נכנסים, האם נותנים להם להשפיע על מה שקורה? הביטול המיידי, החריף, של נימוקים, של מידע, של דעה, לא נותן לזה להתקיים. אז בסדר, נכנסים, אבל לא משפיעים. אנחנו לא נכנסים להיות כותבי ויקיפדיה, אלא כדי להשאיר איזה חותם, שמשהו שאנחנו חושבים שחשוב שיהיה. בסדר גמור שהתקיימו דיונים, בסדר גמור שיחייבו אותי לתת רפרנס, להביא מקורות, שזה לא אישה אחת אמרה. זה מצוין, זה בסדר גמור, זה מאתגר, זה מאפשר לי להשתפר, כמו בכל שיפוט של מאמר שאני שולחת לפרסום. אבל להגיד שזה כולם יכולים, ואחר כך להגיד שאם הם לא כותבות, אז כנראה שלא יודעת מה. אני לא יודעת למה את חושב שאנשים לא כותבות, אבל לא כדאי של מה שקורה. תודה רבה, ריטה. ודרור, יש לך משהו קצר? ממש בקצרה, רציתי להגיד שזה נכון, יש חומה זכוכית מסביב לוויקיפדיה, זה נכון. אני לא יודע אם הפתרון, אגב, יש גם ריצ'אוט.
בעיקר מצד ויקימדיה, שזה ארגון שהוא לאחרונה, כן, לצד ויקיפדיה. הריץ' אאוט הזה הוא מאוד משמעותי, נעשה, אבל יש גם איזושהי הפרדה מוסדית מאוד ברורה בין ויקימדיה לבין ויקיפדיה, ויש ככה יחסים שהם ידידותיים אבל קצת טעונים בין שני הגופים האלה, וזה גם משהו שצריך לקחת בחשבון. זה נכון שבעיקרון כל אחד יכול לבוא ולערוך בוויקיפדיה, אבל זה גם מין קהילה כזאת שיצרה לעצמה את החומות השקופות שלה, וזה אגב נכון לא רק בעברית, יש לי ניסיון גם עם כמה שפות אחרות, נכון. וזה חוזר על עצמו. בזמנו כשאני העליתי את הנושא הזה בפני אקדמאים, וכיוון שאנחנו בפורום אקדמאי, לפחות למחצה, אז מישהו שלח אותי למאמר של ג'ו פרימן, The Tyranny of Structurelessness, הוא אמר שמה שאני מתאר לגבי ויקיפדיה מזכיר מאוד את התיאור במאמר הזה, של ניסיון ליצור קהילה בלי חוקים, שבנתה לעצמה המון המון חוקים על הדרך, תוך כדי עבודה, ובסופו של דבר יצרה סוג של מנגנון בירוקרטי בלתי נסבל. שם אגב, באופן פרדוקסלי אולי, התיאור שם הוא של ארגונים פמיניסטיים בשנות ה-60 וה-70, שניסו לפעול בצורה הזאת. אז מי שרוצה אולי, זה מאמר שהבנתי שהוא הפך ככה לקלאסי, ג'ו פרימן. אז ויקיפדיה יש לה את ההיסטוריה מאוד דומה, וקשה מאוד לפרוץ את החומות השקופות האלה. לא שלא מנסים, הניסיון הוא גם מוסדי, הוא לא רק מהשטח, אבל זה לוקח זמן, ככה לפתור את הפלונטר הזה שנוצר במשך הזמן. יופי. תודה רבה, דרור. רק מילה קטנה לגבי משהו שתמי כתבה פה בצ'אט. כן, אני עומדת איתנה מאחורי נתוני המחקר שלי, מאחורי המתודולוגיה של המחקר שלי, מאחורי הדברים שכתבתי ומאחורי הדברים שאמרתי פה בהרצאה. אני גם באותו זמן אני נורא שמחה על השיח שנוצר פה, בגלל שאני חושבת שהוא חושף הרבה מאוד זאת אומרת, הוא בעצם תומך באופן כמעט ישיר בדברים שכתבתי, אבל אני חושבת שהוא באמת, זאת אומרת, אני שמחה לשמוע את הקולות של האורחות, שנמצאות, שבאמת נמצאות באיזשהו, ובאופן כללי של אנשים שנמצאים באיזשהו מאבק על ידע, ועל ידע ראוי ולא ראוי, בתוך הגבולות של ויקיפדיה, ואיך השיח הזה, ואיך השיח הויקיפדי בעצם משפיע על האינטראקציה הזאת. יופי, תודה רבה ענת על זה, ורציתי רק לעבור למשהו, לסיפה של השיחה, כיוון שאנחנו במסגרת שיחה של מעברים, ואת דוקטורנטית שלומדת בקולורדו, זה לא דבר רגיל, לא הרבה סטודנטים וסטודנטיות שגמרו MA לומדים. הייתי שמחה אם היית נותנת כמה טיפים ותובנות לחברי מעברים, במיוחד אני רוצה לדבר על זה שאת כבר פרסמת כמה מאמרים, כאילו בזמן הדוקטורט כתבת מאמרים, הקדשת יותר לזה מאשר למהר עם הדוקטורט שלך, אז הייתי רוצה גם שאם תגידי כמה מילים ובזה אנחנו ניתן איזה משהו לקהל שלנו. אוקיי, אז כן, אני באמת, זאת אומרת, מבחינת הפרסום, זאת אומרת, אני חושבת שלא סוד היום שלצערנו האקדמיה הפכה להיות מקום שבו אם רוצים לקבל, רוצים להתקדם, רוצים עבודה, אז יש צורך במאמרים, כי הרבה אנשים מסיימים דוקטורט ואין להם מאמרים, ובסופו של דבר זה מגיע לאיזשהו מצב שהם פשוט לא מקבלים עבודה. על אף שהייתי שמחה להשקיע את הזמן שלי באופן בלעדי בדוקטורט, אבל מצד שני אני גם שמחה על ההזדמנות, הייתי שמחה מאוד, זאת אומרת, אני מאוד שמחה על ההזדמנות שנוצרה
בשבילי לפרסם שלושה מאמרים, שאחד מהם, באמת הראשון, הוא על ויקיפדיה, והוא התפרסם ב-New Media and Society, שהוא כתב את מאוד טוב לתחום שלי. המאמר השני הוא בכלל, זאת אומרת, הוא איזשהו פרויקט צד שעשיתי שאיכשהו התקדם והמשכתי איתו, והוא על צילומי לידה, באופן מוזר ומעניין. וזהו, והמאמר השלישי הוא באמת איזשהו תשתית לדוקטורט, והוא מדבר על, על היחידה הוויזואלית של צה"ל, והוא התפרסם בשבועות הקרובים. וזהו, אז באמת הנושאים האלה, זאת אומרת, אני חושבת שהקו המחבר בין כולם זה בעצם איזשהו נושא של איך אנחנו יודעים מה שאנחנו יודעים, גבולות של ידע, גבולות של ידע ראוי ולא ראוי, ובכלל ובאופן כללי אפיסטמולוגיה, שאלה הנושאים העיקריים שאני מתעסקת איתם. וזהו. ותובנות, משהו הצעות, תובנות לדוקטורים, לפוסטים שלנו? אז זהו, אז הצעות. אני חושבת שלא לוותר, זאת אומרת, לא לוותר, אני לא יודעת אם זה בעצם, אני לא יודעת אם זו המצאה טובה. לפעמים צריך לוותר, סתם. אבל אני חושבת שאולי הטיפ העיקרי הוא פשוט להיות אסטרטגיים. זאת אומרת, להבין לאן רוצים ללכת ולאן רוצים להתקדם ולתכנן ככה. זאת אומרת, כן, לתכנן מראש. זהו. יופי. תודה רבה, היה ממש מרתק, תודה לכולם. ובהצלחה, ענת, ותודה שבאת לדבר איתנו. תודה לכם, תודה על המילים ותודה על הדברים, ואני